מסתדר לי. מה? הבתים כאן נראים ממש אחרת ממה שאני מכיר. נכון, זו עיר ערבית. עיר ערבית? אז למה צדיק נקבר כאן? לפני מאות שנים הייתה כאן התיישבות יהודית מפוארת. אפילו הסנהדרין התיישבו כאן, וגם רבי יהודה בן בבא. בהמשך נלך לראות את בית הכנסת העתיק של שפרעם. בית כנסת עתיק? מערת קבורה. המסע הזה בשביל הצדיקים ממש מוצא חן בעיניי. הציון יהודה בן בבא. שרי שרי. חשבתי שזה בית כנסת, זה רק כמרים. לא, זה הציון.